מלאקו. גש מלאקו. הכרתי אותו דרך אגב, באמת בכובע שאז, שהוא היה פה הרבה מאוד שעות בעירייה, וראיתי מישהו שיושב איתי בקומה השנייה, הייתי חבר מועצה צעיר, הייתי מחזיק תיקנוע בצעירים, ומלאקו, אני גם הקדשתי הרבה מאוד שעות בתוך העירייה, ומלאקו היה שם כל הזמן, זה מסוג האנשים שאתה כל הזמן רואה בעירייה. וראיתי אדם שפועל פחות עם תוכנית עבודה של משימות שהוא חייב לעשות אותם, אלא עם הרבה מאוד נשמה. הוא היה פה ונתן את כל הנשמה, שחקן נשמה אמיתי לקהילה. זה מאז ועד היום, ולכן הוא לצידי, בגלל הנשמה הגדולה שלו והלב הגדול שלו. אבל אני חוזר שם לדני, כי הייתי חייב להחזיר אליך בגלל שאתה לקחת לי תשומת הלב. אני באמת רוצה להכיר לך תודה, דני. רוצה להכיר לך תודה, כל מה שאמרת, אני מרגיש שזה הדדי. אני אוהב אותך מאוד, מעריך אותך מאוד. יש לנו הרבה מאוד ויכוחים, אבל תמיד לנגד עיניו זה הקהילה. הוא מתווכח איתי בחירוף נפש, לא על עצמו. מעולם הוא לא ביקש ממני משהו אישי. הוא הרבה פעמים אומר לי, עזוב אותי ברמה האישית, תעזור לקהילה. אני אומר לכם שתדעו את זה אתם. עכשיו, למה המפגש הזה הוא חשוב? המפגש הזה הוא סופר חשוב. א', הנוכחות המאוד, היא אפילו חסרת תקדים, בסדר? יושבים איתי הרבה מאוד אנשים, יושבים בקבוצות קטנות. להגיע לכאן נוכחות כל כך משמעותית של אנשים שמתנדבים, ובאמת אתה ציינת את זה, שמשקיעים מהזמן שלהם ומגיעים לכאן כי אכפת להם הקהילה, ומייצגים הרבה מאוד אנשים נוספים. כל אחד מכאן הוא ראש קבוצה של...